שונות היהודים בצפון אפריקה וגלגוליהן בישראל. לעומת המושב הראשון, במושב הזה באמת, שהם נקראים באותו השם רק א' וב', במושב הזה באמת נעסוק בלשונות היהודים בגלגוליהן בארץ, בישראל או בפי הדוברים עכשיו, בעיקר בחברה הישראלית. המושב, אתם לא רואים את זה כי חלק מהדוברות יושבות בקהל, אבל המושב הזה הוא על טהרת המין הנשי, ופרופסור מישל אביטבול הסביר לי הבוקר שלא רצינו, לא יכולנו להצטרף לבונים החופשיים. מושב כזה לא יכול היה משום שאנחנו נשים, אז בבונים החופשיים של מכון בן צבי אנחנו משתתפים, מושב של ארבע נשים. הדוברת הראשונה היא דוקטור יהודית הנשקה מאוניברסיטת חיפה, היא מרצה בכירה בחוג ללשון העברית. היא עוסקת בחקר המרכיב העברי של יהודי טוניסיה, בין שאר נושאים, והיא כתבה על כך ספר שנקרא לשון עברי בדיבור ערבי, אוצר המילים העברי בערבית המדוברת של יהודי טוניסיה, מילון ודקדוק, שיצא בשנת תשס"ז. כמו כן היא עוסקת בהשפעת הערבית היהודית המוגרבית על העברית החדשה, בעיקר בפריפריה, וגם בחקר לשון המשנה. היא עורכת שותפה של כתב העת כרמילים שיוצא באוניברסיטת חיפה, והיא חברה יועצת באקדמיה ללשון העברית. היום היא תרצה על לשונם של המסורתיים בישראל. זו לשון שהיא ודאי תסביר תכף, זה רובד לשון שהיא מכנה אותו העברית המסורתית. אז יהודית, בבקשה. השינויים הדמוגרפיים הגדולים שהתחוללו בעולם היהודי של סוף המאה ה-19 והמחצית הראשונה של המאה ה-20 הביאו לקיצן של רוב לשונות היהודים. במקרה שלנו, הקמת מדינת ישראל, העלייה לארץ על כל הנגזר ממנה ורכישת העברית הביאו למעשה לנטישה ואף להכחדת לשונות האם של אותם עולים ותיקים ובני משפחותיהם. כך הפכה החברה היהודית בישראל בתהליך מהיר ומקיף מחברה רב-לשונית לחד-לשונית ברובה, בתוספת אנגלית נרכשת. מטבע הדברים, כמו בכל תהליך של הורשה וחיבוש לשונות מימי עולם, גם בענייננו, השתלטות העברית ונסיגת לשונות היהודים הותירו את רושמן על העברית החדשה. ופירות המגע בין הלשונות הללו ניכרים בתחומים שונים. עם זאת, להוציא היידיש מעת המחקר הבלשני לעסוק בערוץ זה של לשונות הדיבור היהודיות ובהשפעתן על העברית המתהווה. אף שמגע בין לשוני זה מזמן נקודת מבט מזווית חדשה על תהליך התגבשותה של העברית בת זמננו. בהרצאה זו אני מבקשת לייחד את הדיבור ללשונם של ישראלים ילידים, דוברי עברית כשפת אם, אשר ברובם המכריע העברית היא לשון האם היחידה שלהם. ייחודם של ישראלים אלה הוא מוצאם האתני כשמלפני כשבעה עשורים, מעמדם החברתי ומקומות מגוריהם. אני מתכוונת לדור שני, שלישי ורביעי לעולים מארצות המזרח והמערב המוסלמי, בעיקר צפון אפריקה, שחלקם הגדול מתגורר בפריפריה הישראלית, בערי פיתוח, בעיירות, מושבים בצפון הארץ ובדרומה, או בשכונות עירוניות מאופיינות. ישראלים אלה ברובם המכריע מעורים היטב בחברה הישראלית, לומדים במוסדות חינוך ממלכתיים ולא מתבדלים, מתגייסים לצה"ל או למסגרות אחרות ואינם מבודדים מבחינה אידיאולוגית. עם זאת, כל השומע את לשונם העברית יבחין מיד בקווי ייחוד שאינם מוכרים בעברית המכונה סטנדרטית. אותם השומעים מן הצד עשויים להבחין בקלות בצדדים של הבולטים של פונולוגיה כמו אינטונציה והגייה, ושל הלקסיקון והפרזיולוגיה, מילים זרות שאינן מוכרות וביטויים חריגים. אבל תחומים מסותרים כמו סמנטיקה ותחביר, כלומר הוראות שאינן נהירות כל צורכן, או מבנים תחבירים לא מקובלים, אלה אינם שקופים לשומע הזר, עם זאת התחושה הכללית היא שמדובר בדובר מאופיין שאיננו רהוט. דוגמה מהששת, סליחה, את המציאות שתוארה לאל, באה בדבריה של יעל גל, ישראלית שגדלה בבאר שבע, המסיכה לפי תומה, מעידה על הבחנה סוציולינגוויסטית זו ואף מגייסת אותה לצורך הסבר התניידותה החברתית. הרעיון התפרסם בעיתון הארץ בתחילת חודש מאי 2013.
בעקבות השתתפותה של הדוברת בתוכנית מאושרות, וכך מתואר. עוד קודם לכן, היה עליה להתנער מבאר שבע. היא מספרת כיצד החליטה להיפטר מהמבטא הבאר שבעי, ואיך בהתחלה דיברה לאט כדי להגות אחרת את המילים. היא ציטוט בעיתון. בהתחלה הכל היה מוזר לי. לא האמנתי שאני אראה את עצמי כבת בית פה, זאת אומרת בתל אביב. היו מילים שלא הכרתי, והייתי צריכה ללמוד דברים בסיסיים. אבל אני הייתי יושבת עם מילון. היום אני יכולה לשחק בין העולמות, אבל לקח לי הרבה זמן לא להרגיש מבועלת או מפוחדת מהאקסנט של באר שבע. כשהתחלתי לקלוט, אף אחד לא יכול היה לעצור אותי. דוגמאות לעברית הזאת אפשר לשמוע ברחוב בכל רגע נתון. מניסיוני, כל מפגש בשכונה, באוטובוס, בסופרמרקט ואפילו בספרייה ובאוניברסיטה, שלא לדבר על אירועים וסמכות, עשוי להניב דוגמאות לשונות זו. גם תוכניות הריאליטי הפורחות בטלוויזיה הופתחות את שערן לישראלים מלבדים שונים של החברה, מספקות שפע של חומר. כך לדוגמה, ילד ירושלמי כבן 4, המשדל את אחיו לחזור הביתה, שאם לא כן, אמא תבוא עליך. לקוחה בסופר השכונתי הירושלמי, המדברת בטלפון נייד, ומספרת על שינוי במינון התרופות למחלותיה השונות, מקדימה ואומרת לבת שיחה, חוץ ממך, כשהכוונה היא לא חוץ ממך להבדיל אותה מאחרים, אלא לא עלייך. הוא ממשיכה לספר כמה פעמים ביום היא שותה כדורים ולא בולעת כדורים. סגנית המנהל באותו סופרמרקט ירושלמי, בשכונה לא מאופיינת, מתלוננת על הלקוחה המקוחה הזאת שלא מפסיקה להטריד אותה בבקשות. בת אל מעיין ותום קשתי מן המרוץ למיליון שקוראים ברגע של בעלה שמע ישראל, או הביטוי היותר מפורסם של השתיים, חיים שלי, שגררו בדיחות רבות. נהג מונית חיפאי שהסיע אותי מן האוניברסיטה לחוף הכרמל, דיבר עם ילדו הקטן בטלפון, ילד קטן בן 3, וכל השיחה כינה אותו אבא או אבא שלי. זאת אומרת, הילד נקרא אבא. גם חברת כנסת שמעדה, ודיברה על גנבה ולא גנבת, תלמידה בבית ספר בדרום שמספרת לקהל גדול על חרדיה וחילוניה, סטודנטית שמבקשת ממני מחילה בשוונה ולא סליחה, פרופסור שהגיב על תכנון שלא צלח והפתיר מה נעשה במקום מה לעשות או מה אפשר לעשות, פרופסור אחר תושב חוץ שאמר לי הייתי מטלפן אלייך ולא עניתם, ושוער בספרייה הלאומית שתוך כדי שיח לוהט על משחק כדורגל סיכם בסביעות רצון ואמר השתבח שמו, גם כאן בשוונה. גם אם תהיה מחלוקת בינינו על דוגמה זו או אחרת, אין ספק כי מדובר בגול לשון נבדל ומופיין, שדובריו הם מה שכאמור נהוג לחנות, ישראלים ממוצא מזרחי. ברובם הם אמנם מן הפריפריה, אך כפי שהדגמתי לאל, יש לא מעט גם מן המרכז. בשנים האחרונות הקדשתי מחקרים אחדים לשונות לשונית זו, ובמהלכן הצבעתי על מקורותיה הברורים בערבית היהודית. למור, אין זו שפה שגויה גרידא, כי הערבית היהודית שדוברים אלה נושאים עמם היא המקור העיקרי לייחוד הסמנטי והתחבירי של לשונם. עם זאת, כבר מתחילה חזרה ועלתה שאלת הגדרתה וטיבה של הלשון הנידונה ואיזה כינוי הולם אותה. הכינוי העברית של יוצאי ארצות האסלאם נפסל בשל על הסף בשל הסרבול, הארכאיות ובעיקר חוסר הרלוונטיות. שהרי זהותו ולשונו העברית של ילד או אזרח ישראלי במאה ה-21 אינן מושתתות על דת או תרבות האסלאם ששלטה בארצות מוצאם של הוריו, הורי הוריו ואולי אף דור אחד אחרונית ואינה נוגעת לו כלל. חיזרתי אחר צירוף לשון ישראלים ספרדים. המונח ספרדים רווח שנים רבות בלשון הדיבור, בלשון הכתובה ואף במחקר עד סוף המאה ה-20. יש בו עומק תרבותי ראוי לשמו, והוא מכוון אל המורשת של הקהילות הספרדיות בגולה. אלא שמצאתי את עצמי עם מונח שאינו עדכני, שכן ברבות השנים הציר אשכנזי ספרדי הפך לישראלי מזרחי, והשימוש בכינוי ספרדים לכלל עדות המזרח מצטמצם והולך בחד גיסה, ומן הצד השני, כפי שאמרה לי דוקטור מיכל הלד, הפך לסמן את הסמכתה צאצאים למגורשי ספרד, ומזרחים לא יכולים להיקרא ספרדים, כך פסקה מיכל. אני פניתי אל המונח עברית של מזרחים. אף שגם הוא נזקק למוצא של הדורות הראשונים, אך הוא עדכני מבחינת הזהות הישראלית בהווה.
עם זאת, אינו מדויק כלל מבחינת העובדות. חלק נכבד מן הדוברים הללו אינם מזרחים במוצאם, אלא דווקא מן המערב בצפון אפריקה. נקודה נוספת חשובה ראויה לציון הוא הזמן והשינויים שחלו בעקבותיו. חלק מן הישראלים המכונים מזרחיים אינם כבר מזרחים טהורים. כור ההיתוך הישראלי עשה את שלו, וזוגות מעורבים רבים מזרחיים ושאינם הקימו דורות המשך, שהזהות המזרחית לרוב אינה נוכחת בו, ועוד. בחינה מילולית וסוציולוגית מעלה כי המונח מזרחי בהקשר שלנו הוא מונח מאוחר שאינו מכוון לתרבותם של קהילות האם בגולה, אלא מורה על תת זהות ישראלית שהיא תוצאה של המפגש בין תרבותם של היהודים מארצות האסלאם לבין התרבות הישראלית, ויש בו לא מעט קונוטציות פוליטיות וחברתיות. ילקח, מונח זה מתאים לשמש אולי במחקר החברה, הפוליטיקה ואף הספרות העוסקים בתוצאותיו של מפגש זה. אך בחינה לשונית של העברית של ישראלים מן היישוב אינה נוגעת בהכרח למפגש הטעון הזה, ולדעתי טעונה בחינה זו הגדרה פנימית יותר. ועוד חיסרון, אף שהמונח עברית ישראלית מכוון ללשון של אחוז גבוה מאוד של דוברים בחברה הישראלית, הרי הוא מונח מבדל ואף ממעט. למור, יש עברית כללית סטנדרטית נורמטיבית ויש עברית מזרחית המהלכת בשוליים ואינה נוהגת כהלכה. לבסוף, המזרח בהוראת אוריינט עשוי לחפוף עם ההוראה העולה של המזרח האסייתי החדש, עוד הוא סין, ולהקשות בעיקר בתרגום לאנגלית על המינוח. לאחר שקלה ותריה נקטתי בביטוי לשון הפריפריה. מסיבות של ארגון האוכלוסייה ומסיבות אחרות, נוצרו בארץ ריכוזים גדולים בפריפריה של צאצאים ליוצאי ארצות המזרח והמערב המוסלמי. הלכך, הביטוי העברית של הפריפריה עדכני, תקין ומתאים למציאות הישראלית העכשווית. אלא שמסתבר שגם הוא אינו מדויק, שכן עברית זו נוהגת גם מחוץ לפריפריה. היא נוהגת גם בלשונם של עירונים, שלא תמיד עונים על ההגדרה הפריפריה החברתית. היא עולה אף בלשונם של יהודים אזרחי חוץ, כפי שהדגמתי לעיל, ואף בלשון הדיבור של ישראלים, אשכנזים במקור, שהושפעו בדרך זו או אחרת מלשון זו. חיסרון נוסף בהגדרה העברית של פריפריה נוגע לעניין הלשון עצמה, שגם זה ביטוי מבדל, שאינו עושה צדק עם גון הלשון המדובר, לשון שוליים שמעמדה מוטל בספק. לאור כל זאת נראה כי הגדרת שונות לשונית על פי שיוך אתני רחוק מן העבר, שבמקרים לא מעטים אינו פעיל, לא תצלח. אף שיוך גיאוגרפי חברתי אינו מדויק. נדמה כי נכון יהיה להסיט את המבט והפוקוס מתהליכים ואירועים מן העבר אל המציאות הישראלית הנוכחית, וכי יש לתור אחר הגדרה הולמת, אמננטית, הנטועה בהווה ונוגעת בלשונות הלשונית הזאת. אקדים מילים אחדות בקצרה על יחסם של העולים מארצות המזרח והמערב המוסלמי לעברית ולציונות, עשויות להבהיר את דבריו הבאים. כבר עמדו על כך היסטוריונים כי יהודים אלה לא נקטו בגישה ציונית לוחמנית שאפיינת החברה העברית והישראלית דאז. שלילת הגלות, מלחמת השפות ואידיאלים דומים על השימוש בעברית בלבד לא מילאו אצלם תפקיד חשוב. יותר מכך, השקפת עולמם הציוני וכל הנגזר ממנה נעוצה ברובה, אצל רובם בעולמם המסורתי והדתי, והייתה חלק בלתי נפרד ממנה. חוקרי החברה והספרות אף הראו יפה כי יהדותם של הללו היא בעיקרה יהדות של המשך לזו שבאה עימה מן הגלות, יהדות המשמרת את דפוסי העבר. העלייה לארץ נתפסה להם כהמשך של הרצף המסורתי, ולאו דווקא כמהפך הבא להתנער מן העבר לקראת עתיד שונה מעיקרו. על כן אין פלא כי נמצא שהמסורת היא מאפיין בולט של ישראלים ממוצא מזרחי בסוף העשור הראשון של המאה ה-21. בסקר שנערך על ידי פרופסור אשר אריאן מאוניברסיטת תל אביב, הוא פורסם בשנת 2012, עולה כי מרבית האוכלוסייה האשכנזית והאוכלוסייה המעורבת הם חילונים, ומקצתם אנטי-דתיים. לעומת זאת, מרבית האוכלוסייה המזרחית הם שומרי מסורת, דתיים או חרדים. יוצא ששיעור גבוה של מזרחים הגדירו עצמם כמסורתיים בהשוואה למעורבים ולאשכנזים, זה לשון הדוח. היוצא לנו מכך כי מאפייני הציבור המכונה מזרחי הוא שמירה על מסורת. עוד הראו סוציולוגים שחקרו את המסורתיים בישראל כי המסורתיות נושאת חותם ניכר של זהות הדתית, וכי המסורתיות נתפסת כחלק ממערך ההזדהויות שמטפחת ההשתייכות הדתית.
מסקנה זו מתאששת היטב אף מבחינת הספרות המזרחית. יוחאי אופנהיימר, גם הוא מתל אביב, במחקריו על הסיפורת והשירה המזרחית מעלה שלדידם התרבות היהודית אינה מייצגת עמדה דתית בלבד, ואף לא עמדה לשונית, אלא עמדה אתנית תרבותית. נחזור כעת לענייננו, לשון העברית המדוברת בישראל של המאה ה-21. המושגים יהודית וישראלית הנוגעים לחנוכה סוציו-לינגוויסטית של העברית בת זמננו נטבעו על ידי הפובליסיסט אדם ברוך ונתקבלו במחקר. המושגים הללו מנסים לאפיין את העברית בת זמננו על פי שימושיה, תכניה, משמעויותיה וקשריה החברתיים. תפיסה דו-קוטבית זו מניחה כי קיימים בארץ שני כתבים, דתי וחילוני. ולשונם של העברית, ולשונם העברית של הדוברים נגזרת ממיקומם באחד הקצוות. כך מנתח משה בר אשר את ספרו של חיים סבתו תאום כוונות, וקובע כי סבתו מערב בספרו לשון ישראלית עם לשון יהודית. אף רבקה בלי בו עם זכרה לברכה, במאמר מקיף על יהודית וישראלית בלשון סופרים בני זמננו, מבחינה בין לשונה של סביון ליברכט שישראלית, באופיה לעומת לשונם של מירה קדר, שמעון עדף, הרצל כהן וחיים סבתו, המערבים בספרם לשון יהודית. יוחאי אופנהיימר אף הוא מדגיש במחקריו את מאפיין העברית היהודית המשותף לסופרים הדתיים ולסופרים המזרחיים. אך נראה לי שהבחנה דיכוטומית זו לוקה וחסר ודורשת חידוד ודיוק. כי הקורא בספריו של עדף, בוודאי בספרו של הרצל כהן שהוזכר לאל, וכן בכתבי סופרים מזרחיים אחרים, עומד על כך. כי הגדרת הלשון יהודית בעלמה היא כללית מדי. והצוות קידר, קפלון, עדף וכהן תחת כותרת אחת, מתעלמת מרכיב חשוב בלשונם של השניים האחרונים, עדף וכהן. והוא הרכיב היהודי המזרחי, במקרה דנן מרוקאי. הערבית היהודית המשולבת והמותכת בעברית הישראלית שבספרים הללו, סמני השיח, הברכות והכללות, שברי הפסוקים, קטעי התפילה והפיוט, עולם האסוציאציות וכו', אינם רק יהודיים, אלא יהודיים, מזרחיים, צפון אפריקאים ודווקא. נראה איפה שיש כאן מרחב שלישי חדש, העומד בתווך בין יהודית ובין ישראלית. אם נשוב ונפנה ללשון הדיבור, הרי בשל אפיונם הנוכחי של המזרחים כמסורתיים, ובשל הקשר המודע שהם מבקשים לשמור עם זהותם האתנית, אני מציעה לכנות לשון זו עברית מסורתית. ורכיב המסורתיות צובע לטענתי את המונח מיני ובה בגוון מזרחי. הגדרה זו בנויה כאמור על מציאות עכשווית חיה, המכנסת את הזהות המזרחית אל המסורתיות האתנית. זהות זו היא זהות ישראלית, בחירית ואינה כפויה, ואף השימוש בגון לשון זה עשוי להיות בחירו משתנה בהתאם לנסיבות השיח. כעת אנסה להוכיח כי קיים קשר הדוק בין הזהות המסורתית המזרחית ובין לשונם העברית של דובריה. לשונם של ישראלים מסורתיים מתאפיינת בכמה ייחודים. חלקם מזדהים עם הקוטב היהודי וחלקם האחר עם היהודי המזרחי, וביחד הם יוצרים כאמור מרחב לשוני חדש. יהודי. סליחה, זה שייך לקודם. יהודי, שם שמיים, דוברים מסורתיים מרבים להשתמש בכינוי הקדוש ברוך הוא או השם, ובכך הם נוהגים בדיוק כמו דוברים דתיים. ראו למשל שיח של שתי נערות במרוץ למיליון. יש פה רמקולים יהודית? כן נוהגים בלשונם ביטויים הכוללים שבח או פנייה להשם כמו השתבח שמו. השתבח שמו, השם ישמור, השם יעזור ועוד. מבחינה זו, כאמור, לשונם של המסורתיים זהה ללשון היהודית. הקטגוריות הבאות עדיין יהודיות, אבל הן כבר צבועות בגוון אתני ברור של מזרחיות. המונח תורה, שהוראתו המקורית היא חמישה חומשי תורה,
הרחיב בצפון אפריקה את הוראתו הראשונה והורה על כלל תחומי היהדות. כל המקורות היהודיים הכתובים עשויים להיקרא תורה, הלכה, דינים ואף הלשון העברית. נתקנו בצפון אפריקה תורה. וכך היא נוהגת גם בגון הלשון שלנו. תורה זה כלל תחומי היהדות. אף השימוש במילה במחילה ולא בסליחה רווח מאוד בלשון המסורתית, נעוץ בשורשים הערביים יהודיים, וכן הצירוף שליח ציבור בקמץ ולא שליח ציבור הנורמטיבי. ניבים וביטויים מסורתיים. בלשון המסורתית מרבים להשתמש בחזק וברוך, בן פורת יוסף, אין אמונה, בהוראת אין אמון, יעבדוך העמים כברכה למי שעושה שירות כלשהו ועוד הרבה. הקטגוריה הבאה מתרחקת מן התחום היהודי, אבל היא נעוצה היטב בזהות האתנית קהילתית הצפון אפריקאית. מושגים תרבותיים כמו רמה, שזה מתן תשר בשמחות עדיין משמש בלשון הזאת, גג'דור, קינה, וגם הפועל העברי, שנגזר מזה לגג'דר, שלוח, שחור וכמובן ואחרים. קבוצה נוספת היא מאכלים. מאכלים מזרחיים נשארים בשמם המקורי למרות לחלופות עברית ראויות. למשל בשבש ולא סלט שומר, סחינה ולא חמין, קוארי ולא קציצות בשר, וכמובן יש כאן הזדמנות ליצור בידול בין קוארי הערבית היהודית המורה על קציצות מרוקאיות לבין קציצות העברית שמורה על קציצות רגילות. מילות רגש וחיבה או גנאי, ג'ין, עזיז, בסל, טבא, טבא וכו'. עד כאן הצגתי בקצר צרה היבטים יהודיים ומסורתיים בלשון העברית של המזרחים, שאני מבקשת לקרוא ללשון מסורתית. כעת אעבור לתחומי ההשפעה של הערבית היהודית, שאומנם אינם נופלים בקטגוריה הדתית מזרחית המסורתית המצומצמת, אך מקורם נעוץ אף הוא בתפיסת עולם מאחדת, שלא שללה את הגולה ואת לשונותיה. כך נמשך השימוש בערבית היהודית בצד העברית במשך עשורים לא מבוטלים. פירות המגע הזה ניכרים היטב בלשון העברית המסורתית, ומפאת קוצר זמן אדגים על קצה המזלג. פונולוגיה. בלשון המסורתית היצורים האלה ח' ובעיקר עין נשמעים היטב בלשון המסורתית. ח' הולכת ונסוגה, אבל עין נשמרת היטב מסיבות שונות שאין כאן המקום להיכנס אליהם. אינטונציה מסומנת שמקורה בערבית היהודית, בעיקר מרוקאית, מזהה מיד את הדוברים. מורפולוגיה. בעברית המסורתית נוהגים לגזור פעלים עבריים משורשים ערביים, לגג'ר, לחרווד, לחרבש, לברקש. ברקש, לעשות קוסקוס. סיומת על הנקבה, גנבה, כמו בערבית, כמו שבערבית חדמה, חייתה וכולי, אז גנבה, חרדיה, חילוניה. בתחביר, ביטויי זמן ללא ציינים, שבוע שעבר במקום בשבוע שעבר, או מילות יחס, הלך לבית, נפל ברצפה, שמאפיינים את העברית הזאת מקורם בערבית היהודית, ואוצר מילים לא מסומן, אוצר מילים לא מסומן. לפני שבועיים הייתי באזכרה במושב אדרת, במסגרת מחקר שאני עושה, והרב השתמש במילה סטפה באמצע בדרשה בעברית. וכמובן, ומילים אחרות, חופה, מסקוקה, ילד קטן שבכה שהסביבון שלו מסקוקה. ביטויים שאת שומעים היום בלשון המסורתית, שימדורה, בדור הרביעי שמעתי את זה מילדה בגן, כפרה עלייך כמובן, עיניים שלי, חיים שלי וכו'. רציתי להראות לכם דוגמה שרדפתי אחרי מכונית, מצאתי בסטיקר שמסתובב בארץ וכנראה חובר על ידי חסידי ברסלב, לולי רבנו רחת עלינו. המשלב את רחת הערבי בסלוגן עברי, ובאחד הפורמים במרשתת עלתה תמיהה לגבי הצורה הרחת. לולי רבנו רחת, אני מעתיקה. לולי רבנו רחת עלינו, מה זה רחת? אז מישהו אחר עונה רחת, אני יודע מה זה. תרח בהיפוך אותיות, גם כן. אבל רחת, מה זה? נון ב', ראיתי את זה על מדבקות של הנחנחים. מקביל ללולי רבנו הלך עלינו. כלומר, בלעדי הרב נחמה לא היינו מסתדרים. לכן כתבו לולי רבנו רחת עלינו. זאת אומרת, הוא עושה איזושהי הקבלה, אבל לא לגמרי ברור לו.
אף אם אתה צודק, לא הסברת מקור המילה. במשנה רחת הוא כלי שטוח שבו זורים גרעינים. בעברית ישנה של התקופה המודרנית, רחת הוא מחבט. איך זה קשור לרחת עלינו? לי נראה שזה ביטוי סלנגי שמקורו במרוקאית או שפה מדוברת אחרת. שלא הלך ללוקום. גם בתחום הסמנטיקה יש לעברית המסורתית מה לומר. למזוג אורז ופתיתים ולמזוג תפוחי אדמה משמש בעברית הזאת. כמובן סמני שיח שמאפיינים את העברית הזאת. איי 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 מה יא ווילי. לא יזכור. רגע, אחרון. וואו. לסיכום. בחינה של העברית בת זמננו, מוכרח לה שתעמוד נכוחה מול המציאות העכשווית בהווה, ולא תמשיך לאחוז במושגי העבר שאינם מדויקים ואינם רלוונטיים עוד. ישראלים ממוצא מזרחי כיום נוטים למסורתיות, ובמיוחד למסורתיות של בית אבא. זוהי בחירתם. ישראלים אלה גם מבקשים להמשיך ולקשור עצמם ללשון בית אמא. גם זה נתון לבחירתם. יש אף המעדיפים מסיבות שונות להתנתק ולשנות את לשונם. אחרים מתאימים את גון לשונן להקשר, לנסיבות ולבני השיח העומדים מולם. לשחק בין העולמות הוא ביטוי חריף שהשתמשה בו אותה מאושרת, יעל גל, לתיאור תופעה זו. עולמות היא קראה לכך. המונח עברית מסורתית שאני מציעה לנקוט הוא מונח הבא מנקודת מבט פנימית, המבטא מרחב לשוני חדש באחד... מרחב לשוני חדש וחורז באחת את עולמם המסורתי דתי של הדוברים ואף את עולמם המסורתי מזרחי הנוכחי וכמובן את עולמם הישראלי עכשווי.